קצת ידיים גבוהה, אנחנו ימינה על קו המעגל, רגל ימין, הקצב הוא קצב ולס, שלושה רבעים, נתחיל ולס לפנים, בימין, שתיים, שלוש, ושמאל למרכז המעגל, דרוך, שייף ופסיעה, פסיעה, ולס בימין, חצי סיבוב חזרה ימינה, וולס בנסיגה לאחור מעגל. את החלק הזה, כשהידיים מלפנים אוחזות גבוה, הפעם מעגל, ימין, שתיים, שלוש, ופונים, שמאלה, שלוש, דרוך ושייף, פסיעה, דרוך, שייף, פסיעה, ולס לאחור. שלושת רבעי סיבוב ימינה, ונסיגה חזרה אל קו המעגל. הכל בקצב הוולס. חלק שני, הידיים אוחזות למטה, הפנים למרכז המעגל, אנחנו מתחילים בלסכל רגל ימין לצד שמאל. לסכל, שתיים, שלוש, שמאל, שייף וקשת, סכל, שתיים, שלוש, שמאל, שייף וקשת. ועכשיו סיכולים מצד אל צד. אחת, שתיים, שלוש, ולפנים, שתיים, שלוש. ולומדים על הסבי ימין, ובשמאל, סיבוב שלם בימין, וכפוף בשמאל לפנים ולאחור. ארצי, אני שפתי, אשרי בנייך לכל חלי, לכל עוגב, מתוך עונך והומרך, תבורכי, תבורכי, ארצי, תבורכי, תבורכי, ארצי. מצרור שירי מולדת, להליכר מיתר הולדת, תבורכי, תזכי את הבודדת, גם אם קשתה לך דרכת. תבורכי כל חליל לכל עוגב, מתוך עונייך, מתוך יפייך, והוא מרב, תבורכי, תבורכי, ארצי. תבורכי, תבורכי, ארצי. תבורכי, תבורכי, ארצי. תבורכי, תבורכי, ארצי.